מי זה היה יוסף נח, סבא? אני איש עני. איש עני. איזה, כן. הוא עם היזוק. כן, כן. איזה אישה. כן. לא היה להם מה לאכול. הוא היה עני. הם היו עניים. ביקשו, כמו בית לה. ידעתי שזה העניים הגדולים הם מולכים, הם מבקשים איזה מתנה, חתיכת לחם, כן. אבל ידעתי, זה בית לה. ידעתי שזה בית לה. הרי נגול של הגד, הוא סיפר משהו של שבע בית לה. אני לא זוכרתי בית לה אחד, והוא מספר לי מה זה של שום בית לה. לחם, המשנה. והיא נתנה לי שלוש שיבות. אני מגלתי, אמא, תן לי עוד אמא. אז היא צעקה עליי וצעק. מה את עושה? אני צריך השמן לשבת. אוי, היו חמישי. והיא צריך השמן לשבת. ואת רואה עוד טיפה. עכשיו יש הרבה, סבא, הרבה שמן. אה? יש לחם, שמן זית, עכשיו יש הכל. שמן זית ולחם, ועוגות, ופירות, וערק מתוק, וקולה, הכל יש. אני שקחתי הכל. שיש קולה, ושמן זית, ולחם, שקחתי הכל. כן. אני אוהב לי זיכרון. אבל שכחת יעקב. ומה קרה אחר כך? מה קרה אחרי זה, סבא? הייתי תומרת ביסורים ובחדים גדלים. סבא, שמה היא שאלה לרבא, איזה פרשה? נו, מה יהיה? אני אקבל שעקות ומעקות. אני זוכר סבא, האימא שלך. אתה לא זוכר את זה? מי בא, מי? האימא שלך. אימא שלי? כן, כן. לאן? לבית ספר, שלמדתי שם אולי. אז מי אני הייתי, סבא? אולי תגיד לי מי? מי זה אני? מי הייתי? אני גם הייתי בטבריה, סבא. אה? אני גם הייתי בטבריה. אז מה אתה? אני גם הייתי שם. אני הייתי גם כן? כן, כן. מי אני הייתי? כן. מי אני הייתי? כן. אמרתי לו, הוא היה ילד טוב. הוא זכר איזה פרשה השבוע. אני זכרתי? אתה זכרת. כן. רק אני זכרתי. ואיך היה השם שלי, סבא? איך היה השם שלי? השם שלך? אני יודע רק השם של האבא. יוסף נויר. אני הייתי הבן שלו? אני הייתי הבן שלו? כן. יוסף נויר. יוסף נויר.
I need a
כן, אמא שלי. כן. אני רציתי? אני רציתי? אני יודע, אז היה, אני יודע, אתה מאוד, כן, כבר, כן.
ركض أمرت لي زيادة أولى الأرض كمن أجلت بأخر؟ كان كيف؟ إذا يسمي كما من أجلين كان يسمي أجلين تتمرد كان كيف؟ طعم من لكي أحزي؟ طعم من لكي أحزي؟ كيف؟ اسمي طريق تلفزيون. تلفزيون. تلفزيون.
أي. מתקשרים עוד פעם ועוד פעם, הם לא מבטרים, הם רוצים, הם הבטיחו שהם יבואו לקצת זמן, הם מקבלים את כל מה שאנחנו נגיד להם, והם רוצים שנספר להם מה זה ננח, ושאנחנו נזמר, והם לא יפריעו לנו הרבה זמן, הם רוצים לעשות... כן, הם עושים, הם מתפלאים. הם רוצים ננח, הם רוצים לדעת שכולם ידעו מה זה ננח בכל המדינה. אנחנו נספר להם. מה נעשה סבא? מה נעשה? נגיד להם לא? אולי מישהו יתעורר בתשובה מזה? איזה מישהו שמחפש את האמת, הוא יסתכל, הוא יקבל את זה. מה נגיד להם סבא? הם רוצים תשובה. שיחקו. הם רוצים לבוא מחר. שיגידו נח, מנח, מנעומה. הם רוצים לבוא מחר. מה נגיד, שלא יבואו מחר? תגיד להם לא לבוא. לא לבוא. להגיד להם לא לבוא. אולי מישהו מסתכל ויותר. אולי מישהו הוא מחפש אחרי המחפש. אני רוצה את האמת והוא יתורר בתשובה. אני שראיתי על ידי זה. מה? אני ראיתי על ידי. אולי? זה עם הפיסקה? סבא. כן. אני פעם ראיתי במירון. אני ראיתי במירון יהודי אחד. הוא ראה אתכם בטלוויזיה לפני 6 שנים. 9. לפני 9 שנים. הוא ראה בטלוויזיה
נענה. כן, והוא רשם על נייר. הוא לא ידע, בשביל לא לשכוח, הוא כתב על חתיכת נייר, והוא שמר את זה בכיס, את הנייר שכתוב נענה. הוא שמר את זה כמה, 9 שנים. כל פעם הוא כתב נייר חדש, מהטלוויזיה הוא ראה. כן, והוא שמר את זה בכיס. אנחנו היינו בטלוויזיה ביחד, סבא. אתה לא זוכר שאני ואתה היינו בטלוויזיה? לפני 9 שנים. היינו ביחד. כן. ואיש אחד, הוא ראה את התוכנית, והוא שמע נחמן מאומן, אז הוא לקח נייר, וכתב על הנייר נחמן מאומן, שהוא לא ישכח, והוא שם את זה בכיס, וכל פעם שהנייר קצת מצלקל, הוא לוקח נייר חדש, וכותב עוד פעם, 9 שנים, ככה. 9 שנים, הוא כל פעם שם נייר חדש בכיס, מהטלוויזיה, הוא ראה אותנו בטלוויזיה. כן. אורי פגש אותו אצל רבי שמעון בר יוחאי במירון. הוא סיפר לאורי, הוא ראה את אורי במירון. אז הוא סיפר לו את הסיפור הזה, את המעשה הזה. מה נעשה את זה? נגיד להם שלא יבואו מחר. לא. שלא יבואו. אולי זה טוב? יכול להיות ש... הם הבטיחו שהם יבואו רק לקצת זמן, והם לא יפריעו, הם לא יפריעו. מה נגיד להם, סבא? שנה אחת. טוב, אני הולך הביתה, סבא. לילה טוב. לילה טוב. כל טוב. פרסמו אותי בעיתון, תתפלא עליי, עשו לי פרסומת בכל חיפה. למה? עשו לי תמונה לא יפה בעיתון, כתבו עליי שקר. עשו אותי מפורסם של שקר, עשו אותי. אה? עשו אותי מפורסם של שקר. תתפלא עליי שלא יזיק לי, שאני לא... שלא נראה עיתונאים ולא כעס. אני לא נחלוק, אני מוכרח לנוח. תנוח, הכי טוב לנוח. אני לוקח. Ha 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 ha
בסוף כל העולם ירצו לקנות את הפיצה ולא הצליחו. להגיד נחמן מומר, התחננו. כולם ירצו להגיד נחמן מומר. דעת השורכים זה בקבלה לכל אנשי רבינו. שלא יהיה העורך, לא ישן, אז שיש כך, אבל הבעיה זה יראה אם זה טובה. אז אני כבר, שהיא לא יכולה, כל היום היא רק חושבת על רבנו ועל ה... נכנס לה בתוך המוח. כן. והכתבת, הכתבת, זאת שעושה את הכתבה בטלוויזיה, זה אחרת, היא עכשיו קוראה ספרי רבנו, יש לה ספרי רבנו. כן. והיא קוראה בספרים והיא רוצה לבוא, היא אמרה שהיא תעבור בכל מקרה. ופה, יהיה מה שיהיה. במסירות נפש. היא אמרה, אני אבוא, היא רוצה ברכה בשבילה, בשביל הבן שלה, הכתבת של הטלוויזיה. היא אמרה, אני רוצה לבוא לקבל ברכה, והיא רוצה לבוא לפה לקבל ברכה, ויהיה מה שיהיה. כן, מסירות נפש, הם החליטו שהם יבואו, יהיה מה שיהיה. ויש לה ספרי רבנו, והיא קוראה בזה, ככה היא דיברה עם אשתי אתמול בלילה. כן. והיא מאמין אותה מה זה רבנו ומה זה זה, והיא שאלה את אשתי כל מיני שאלות. כן. אשתי אמרה לה שעד שלא, אשתי אמרה שאנחנו לא מסכימים טלוויזיה, עד שלא יחפשו את האמת באמת ויבטלו את עצמם לפני הצדיקים ושיבואו ויחפשו את האמת באמת. אז היא אמרה לאשתי שהיא מחפשת, אשתי אמרה לה ואת צריכה להתפלל השם, צריכה להתפלל על זה ולחפש את האמת, אשתי אמרה לה. אז היא אמרה, טוב, אני רוצה ברכה, יש לה ספרי רבנו, והיא רוצה ברכה, כן, והיא אמרה שהיא תבוא, יהיה מה שיהיה. כן. אומן נערים גורלנו, אה שאיפלו מתן חלקנו, אומן נערים גורלנו. אה?
היום היה שקט. אני שמעתי חדשות, בינתיים היה עכשיו שקט. עכשיו היה שקט. Thank you.